צהריים טובים לכולם. אני רוצה לתת לכם מתנה. מתנה קטנה שתהיה שווה לכם עשרות, אם לא מאות אלפי שקלים. בשנים האחרונות בתחום הנדל"ן גיליתי שיש דרך וחוקים מאוד מאוד ברורים לקניית דירה. גיליתי גם שגם הקונים והמשקיעים המנוסים ביותר לא מודעים לכל הכלים והידע שאני הולך לשתף אתכם בדקות הקרובות. אז אנחנו נתחיל חברים עם ששת כללי הזהב שלי לקניית דירה. כלל הראשון אומר דבר כזה: לפני שאתם בכלל רצים והולכים לראות דירות, תבדו מול הבנק מה המחיר המקסימלי שמאשרים לכם לקחת על המשכנתא, כמובן במידה ואתם צריכים משכנתא. במידה וכן, תוציאו גם אישור עקרוני. האישור עקרוני יהיה תקף בדרך כלל עד 3 חודשים מיום קבלת האישור, תלוי בבנק, וככה תוכלו לדעת מה באמת הסכום המקסימלי שמאשרים לכם לקבל עליו משכנתא, ותימנעו מהפתעות בהמשך, יחסוך לכם הרבה כאבי ראש, זמן וכסף. כלל השני שלנו חברים, הוא בעיניי אחד הכללים החשובים ביותר, זה כל דירה שאתם הולכים לראות, תיגשו לראות אותה גם בשעות הערב וגם בשעות הבוקר. אתם תופתעו לגלות כמה הדירה תראה לכם שונה, וכנ"ל גם הסביבה, ואתם תראו דברים שלא ראיתם מקודם. הכלל השלישי שלנו חברים, הוא לא להתבייש לשאול שאלות ולהזיז ארונות. במידה וכבר הגעתם לדירה, תשאלו את כל השאלות שאתם צריכים לשאול. אם יש איזה שהם פגמים נסתרים, נזילות, רטיבויות, כל מה שעולה לכם בראש, תרגישו חופשי לשאול. ותוודאו שבאמת, באמת לפני שאתם עוזבים את הבית, ראיתם הכל. תעשו אפילו פעמיים סיבוב בדירה. העיקר שתוודאו שראיתם הכל חבר'ה. כלל הרביעי שלנו חברים, הוא לגשת לוועד ולשאול אותו על אופי השכנים. שכנים הם באמת, הם סופר חשובים בקניית דירה. אני גם בטוח שבמידה וטיפלו על שכנים שעושים קריוקי בלילה, ילכלכו את הלובי ועשו רעש, זה שיקול אחד הגדולים שלכם בקניית דירה. לכן תוודאו מול הוועד בית מי השכנים שאתם הולכים לגור לידם. והכלל החמישי שלנו חברים, בוקר טוב. הכלל החמישי שלנו חברים הוא לבדוק את הטופס ארנונה ולהוציא נסח טאבו. תשקיעו 15 שקל, תורידו נסח טאבו. תוודאו שבאמת המטר של הבית שהמוכר אמור לכם הוא תואם למטרה שכתוב בארנונה בנסח טאבו. תוודאו שהמחסן אכן צמוד לדירה, שהחניה צמודה לדירה. והכלל הזה הוא סופר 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 חשוב. במידה ואתם קונים דירת גג, תוודאו שהגג אכן צמוד בטאבו לדירה. והכלל השישי שלנו חברים ואחרון לוידאו הזה, ולפני שאתם רצים לקנות דירה ואתם הולכים כבר לחתום חוזה, תתרימו טלפון לסוכן נדל"ן אזורי שמתמחה באזור ותוודאו איתו שאתם לא קונים דירה באיזשהו מחיר מופקע ושאתם באמת באמת בדרך לעסקה נכונה. אז חבר'ה, בהצלחה לכולם בקניית הדירה שלהם, ובמידה ואהבתם את הוידאו הזה אתם מוזמנים לעשות לייק לדף הפייסבוק שלי כדי לקבל עוד טיפים ועוד מידע בתחום הנדל"ן, ולא לשכוח לשתף. תודה רבה ולהתראות.